אז הסתכלתם בבודיגרף, במפה, או שמישהו אמר לכם שאתה מניפסטר. מה זה אומר? מניפסטרים הם רק בערך 8% מאוכלוסיית העולם, שזה לא כל כך הרבה. פעם אלה היו אנשים בשלטון, כל מיני מלכים, ותכף אנחנו נבין למה. אז ברוכים הבאים להסבר על המניפסטור. הכל כמובן מתחיל מאורה, עילה. עילה של המניפסטור היא עילה סגורה, ואפילו מרגישים את זה. זאת אומרת, לא כל כך, היא לא עוטפת, לפעמים היא לא נעימה. זאת אומרת, מרגישים שיש איזה משהו ביניכם ובין אנשים. והיא גם אפילו טיפה מדחיקה, מרחיקה. זה נותן למניפסטר יותר להתרכז בעצמו ובייעוד שלו, ופחות להיות מושפע מאנשים אחרים. אנשים אחרים באמת מרגישים את העילה הזאת. כמו שאמרתי, לפעמים זה גם לא הכי נעים. זאת אומרת, הם מרגישים משהו שונה. וזה באמת עוזר, כמו שאמרתי, למניפסטור לעשות את התפקיד שלו, שהתפקיד שלו בעולם זה לידע, להניע, לתת כיוון. הוא עושה את זה בעזרת הקול. המנוע שלו זה לא סקרל, כמו אצל גנרטורים למשל, זה הגרון. ובעזרת המנוע הזה הוא פועל. גם רציתי להגיד איך הוא בעצם משתמש באנרגיה. הוא אוסף אותה ועושה פוש, ואז הוא נח. זאת אומרת, זו אנרגיה מאוד מאוד גדולה, בזמן שהוא מניע משהו. וזה נותן לו אפשרות באמת להזיז דברים, להזיז אנשים, לתת להם כיוון, להניע כל מיני תהליכים. זה מאוד מאוד חשוב. מניפסטר ששותק, זה ממש דבר לא טוב עבורו, כי מניפסטור כזה צובר המון לחץ בפנים, וגם הוא מרגיש לא טוב, וגם בדרך כלל מרגישים את זה. אז אפשר להמליץ לו תמיד באמת להתחיל לדבר, וככה ממש לידע אחרים מה הכוונה שלו, מה הוא חושב, מה הוא רוצה לעשות. מניפסטורים מאוד משכנעים, קשה לא להקשיב להם, ודבר שמניפסטור הכי לא אוהב זה כשמתנגדים לו למשהו שהוא אומר. מניפסטור יכול להיות, כמו שאמרתי, לא נעים ואפילו אכזרי לאנשים, והוא באמת אפשר להמליץ לדבר. ברגע שמתחילים לדבר, אז הסטרס יורד, הלחץ יורד, ובן אדם הרבה יותר נינוח. אם אנחנו נדבר על ילדים מניפסטורים, זה ילדים לא קלים, בגלל שהם רוצים לעשות הרבה דברים לבד ובדרך מסוימת שלהם, והם גם לפעמים לא אומרים מה הם הולכים לעשות. אז גם לילד אפשר ממש לבקש
רק להגיד מה אתה מתכוון, מה אתה עושה, לאן אתה הולך. מאוד מאוד חשוב לא להתנגד להם, כי יש להם פונקציה ממש חשובה בעולם, ואם להתנגד אז זה יכול לשבור את הבן אדם, והוא לא יחיה את הייעוד שלו. ביחסים למניפסטורים בדרך כלל לא כל כך קל, שוב בגלל הרצון שלהם ככה לעשות מה שהם חושבים. אז גם שם, שוב, כמה שיותר לדבר, כמה שיותר להסביר, זה יכול מאוד לעזור. בקריירה, מניפסטורים יכולים להיות מנהלים ממש טובים, אבל גם עובדים טובים. אבל בדרך כלל הם באמת פחות עובדים ככה עבודה, ויותר מתניעים דברים ונותנים כיוון לתהליכים ולאנשים. ביחסים עם חברים זה דומה ליחסים, גם אם זה יחסים ממש טובים, למניפסטור לפעמים קשה להיות יותר מדי זמן עם אנשים, לא יותר מאיזה שעתיים, ואחר כך הם צריכים להיות לבד. זה עוזר. אם מניפסטור חי לפי הייעוד שלו, ובאמת פועל כמו שהוא ככה מומלץ, אז הוא ירגיש בפנים שקט ושלווה ושלום. ואם זה לא ככה, הוא יכעס מאוד. אז בעצם חותמת של מניפסטור זה שלום ושלווה, ואם הוא לא כל כך בינתיים חי כמו שהוא בנוי לחיות, אז הוא יכעס. אז זה ככה ממש בקצרה על המניפסטורים, ויהיו סרטונים אחרים.